אבנט היום, דה פקטו, היא המפיץ הגדול ביותר בעולם בתחום של שיווק רכיבים. מחזורים של עשרות מיליארדי דולרים. השנה אבנט מבינה שבכדי להמשיך לגדול גם בישראל, אנחנו צריכים למצוא נקודות פיתוח אחרות, פיתוח עסקי אחרות, אם זה בתחום של מערכות משובצות ואם זה בתחומים אחרים. בניוטק 2013 החלטנו להתמקד בשני תחומים עיקריים, שזה האלקטרומכניקה, תחום האלקטרומכניקה ותחום הפאוור. בחרנו לעצמנו את הפרטנרים שאיתם אנחנו רוצים לגדול השנה, ואנחנו מציגים איתם כאן. בתחומים האלה של האלקטרומכניקה, הדגש שניתן השנה על תחום הקירור, כל נושא של קירור, אבל לא בשיטות הסטנדרטיות. יש הרבה ידע שכרגע נמצא בתחום הזה, בתחום הקירור, ואותו אנחנו מציגים. בנושא של פאוור, גם כאן יש איזושהי מגמת שוק ללכת על מוצרים שהם ברמה של מודול, מאשר פיתוח דיסקרטי, ואנחנו גם מציגים פתרונות כאן. בכלל, תחום הפאוור הוא תחום שהוא נמצא בשלב של גידול מסיבי, ולכן אנחנו גם מציגים את הפתרונות שלנו ברמה הדיסקרטית עם חברת לינר טכנולוגי. We'll be right back.